problem. לא באו לפה בשביל להגיד לאנשים שיש מפגע סביבתי. לא באו בשביל להגיד להם שפה ורק פה ואי אפשר אחרת, חייבים לבנות פרויקט שטוב למיליון אנשים. לא כך. באו אליהם בשביל להגיד להם דבר אחד ויחיד. תסתלקו מפה, כי פה אנחנו רוצים לבנות מקום רק ליהודים. זה כך בדיוק. כי תושבי אום אל-חיראן ניהלו מסע ומתן ואמרו להם, אוקיי, אז תבנו את חיראן, אבל תשאירו אותנו שכונה בתוך חיראן. אמרו להם, לא, חיראן מיועדת אך ורק ליהודים. זהו האפרטהייד. זהו בדיוק האפרטהייד. בנגב יש אדמות לא מנוצלות יותר מכל מקום אחר בארץ. אפשר לבנות פה ושם, יש מקום גם לערבים, גם ליהודים. אבל התפיסה הגזענית הארורה הזו שרוצה לגרש את הערבים ובמקומם להקים יישוב רק ליהודים, אנחנו ביחד חייבים להיאבק, ערבים ויהודים דמוקרטיים ביחד, בשביל לנצח את האידיאולוגיה הגזענית הזו, ואנחנו עוד נביא את היום. תודה. אני רוצה להגיד לכם שאנחנו לעולם לא נשלים עם זה שהמשטרה מתייחסת לערבים אחרת ממה שהיא מתייחסת ליהודים. וזה מתחיל מזה שהממשלה מתייחסת לערבים אחרת ממה שהיא מתייחסת ליהודים. בדיוק אותו אפרטהייד שדיבר עליו חברי ראש הרשימה המשותפת איימן עודה. אם הממשלה מתכננת יישוב ליהודים בלבד על בסיס גירוש תושביו הערבים, אם מתכננים יישוב ליהודים תוך כדי סילוק הערבים, זו המילה הזו שהשתמשנו בה קודם, אפרטהייד. ואם מתכננים את זה כך, לא פלא שהמשטרה מדמה בן אדם שנכנס לאוטו שלו ונוסע לאחד שרוצה לבצע פיגוע, כי ככה חינכו אותם. ואת הדבר הזה אנחנו נפסיק יחד, יהודים וערבים, רק בפעולה משותפת. אם לא תהיה שותפות אמיתית ערבית-יהודית, הפשיזם יחגוג, ויהיו לנו עוד פשעים, ונגד הדמוקרטיה, ונגד בית המשפט, ונגד הריסת בתים, ונגד רצח אזרחים, כמו שהיה ביעקוב בבלקען. ולכן אני רואה את התקווה, בעצם השותפות הזו, שאומרת, ביחד ננצח את הפשיזם, ומדיניות הגזעניות, שמגיעה עד כדי אפרטהייד. الله يرحم الفقيد والفاتح على روحه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته نحن بتور تشوي ميتار الشخنين فوق شنيسينا ايش شو نشنوت تروى جزيره كل الغوميم والمقومين فوق هيو نגד السيפור هذا של بينو ومنخيران برمار صيت ايش كوخات הרבה הרבה יותר חזקים שפועלים ללא לאות לקדם אג'נדות של פירוד, של חיים בנפרד, כל קבוצה עם האינטרסים שלה וכל אחד נגד השני. לעומת זאת, הדבר השני שלמדתי והכרתי זה שפה ממש לידי יש קהילה של אנשים שלמרות כל המכות שהם סופגים מהמדינה לאורך כל השנים, לא מפסיקים להאמין בדוק איום ולא מפסיקים לדבר בשפה הזאת. ולמדתי שגם הדרך שלנו כיהודים לקדם דו-קיום, לחיות ביחד, זה לא איזה משהו עזוי, זה משהו אמיתי, זה משהו שקיים, זה משהו שינצח בסופו של דבר, אם רק כולנו נמשיך למשוך את העגלה. אני חושבת שהשכונה הזאת היא מעידה יותר מכל שאנחנו חיים במדינה מאוד מאוד חולה. השכונה הזאת תהיה בריאה בסופו של דבר, אבל אנחנו חיים במדינה חולה שהביאה לטראומה גדולה להרבה מאוד אנשים ומשפחות, ושעה שהייתה יכולה להשתמש במקרה של אום אל-חיראן בעצם כדי להראות כמה אנחנו מדינה נורמלית, כמה אנחנו יכולים לעבור את הדבר הזה ולאפשר לאנשים של אום אל-חיראן להישאר בכפר שלהם, וזה כנראה היה יותר מדי למדינה החולה הזאת. ישראל לא התנצלה, לא לפני המשפחה,
על מה שנעשה שם. מדינת ישראל לא למדה את הלקחים. אני חושבת שאנשי אום אל-חיראן לא זקוקים להתנצלות הזאת, ואנחנו בתור מי שחיים פה, ערבים ויהודים, זקוקים לזה שהמדינה תכיר בטעות הזאת היוקרה שם, ובכל הסמירינג שהיה אחר כך על, על יעקוב, ותודה בכישלון שלה, ואולי עדיין תאפשר לאנשים של אום אל-חיראן להישאר שם במעמדים שהם יצרו בעצמם בלי מדינה. וכאן אני חושבת שהשותפות הערבית היהודית היא חשובה, חשוב להמשיך אותה, חשוב להתמיד בה, וחשוב לתמוך בכל הקהילות בנגב. צריך לזכור שיש בו 35 קהילות שמאוימות מדי יום, נריסות בתים, וחשוב לתמוך בכולן. תודה רבה. מה העניינים? אוקיי. הלו.